ערב טוב, מה שלומכם? וואו, איזה מרגש להיות פה. והאמת שנזכרתי שאנחנו ממש גם ככה לפני חג השבועות, זה המקום להגיד שזה אפשר להגיד עכשיו באמת חג שמח לכל מי שנמצא בבית, ואנחנו הולכים לעשות פה באמת מוזיקה, אנחנו הולכים לחגוג אתכם כאן חצי שעה קרובה, אז בואו תשבו בספות, בואו נהנה ביחד. אתם מוכנים? בואו תקומו מהספות גם. בדיוק. יהיו רגעים. גם נקים אתכם, אל תדאגו. יאללה. יאללה. שנים כולם בוכים, שנים כולם חוזרים, עוטפים אחרי השמש, שבועים בתוך מעגלים, כולם מסובכים, אז מה את עוד חולמת? שנים הם מסתירים, שנים כולם יודעים, אבן מתהפכת, בלילות ובימים, כולם כבר מדברים, למה את עוד נשארת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב כשהוא אומר, אין זמן יפה יותר, הביא את היום. שומרים הכל בבטן, זה מצטבר וזה גובר, וזה בסוף גומר, על מה את מדברת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב שהוא אומר, אין זמן יפה יותר, הביא את היום. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים שבוער ונשרף הכל, כל המילים שנעלמו, תמצאי אותן בחלומו של אחרים. שנים הם נפתחים ונשארים סגורים, נאחזים ברוח, כל אסון רודף אחר, זה בא, זה מדבר, חוזרים לפצע פתוח. עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב שהוא אומר, זמן יפה יותר, הביא את היום. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונצרב הכל, כל המילים שנעלמו אותן בחלומות של אחרים. כל המילים שנעלמו תמצאי אותן בחלומות של אחרים, בחלומות של אחרים, בחלומות של אחרים. תודה. אז חבר'ה, תעשו רעש בבית. מה זה הדבר הזה? וואי, זה הזוי עדיין בלי קהל. ממש הזוי. בבית. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun, do-do-do-do. Here comes the sun, I say, it's a
תודה. שלנו קוראים רואה בך משהו טוב, שיר מקורי שלנו, והוא מדבר על זה שבעצם לכל אחד, בעצם בכל אחד יש טוב, ומאוד קל לראות את זה באחרים, מאוד קל לראות את הטוב באחרים, אבל קצת יותר קשה לראות את הטוב בעצמך, ועל זה בעצם נכתב השיר. אז כשתשמעו את השיר הזה, תקדישו את זה לעצמכם, ותדעו שיש בכם משהו טוב. יש ימים... טל? לא ראינו אותך, זה הבעיה שלי ושל הנהל, אנחנו לא ראינו. בסדר. אתה סולח לנו? אני מצטערת, אני עיוורת, זה הקטע שלי, זה הדפקה שלי. לאור היום. לאור היום אני מדבר. שלום לכולם. היי טל. וערב טוב. אוב תל אביב. שידור. אז אני על הקימה, אני רוצה ללמד אתכם עד הסמנים שם בבית, אם תחזרו אחריי, אם גם שאתם בבית גם תחזרו אחריי. מוכנים? כן. אני רואה
בר? משהו? טוב. משהו? קרוב? שאפשר? לאהוב? אני? רואה? בר? משהו? טוב. משהו? קרוב? שאפשר? לאהוב? תודה לטל. אנחנו מבקשים ממכם בבית, במהלך השיר טלטול יעשה את שפת הסימנים. תשתפו, תעשו סרטונים, תשתפו בפייסבוק שלנו. נראה אתכם, באינטוש. עושים את שפת סימנים, יאללה, בפייסבוק, באינטוש, נראה אתכם. יאללה. יש ימים שאני אני, כל כך אני, יש לילות שהדמעות צורקות, יודעות יודעות. כשאני מביטה בעינייך, הן מביטות בי בחזרה. אבל את לא מאמינה לי שאת כל כך, כל כך יפה. אני רואה בך משהו טוב, משהו קרוב שאפשר לאהוב. אני רואה בך משהו טוב, משהו קרוב שאפשר לאהוב. יש ימים שאני לא מוצא כיף, איזה כיף להיות איתכם. את השיר הבא אנחנו מקדישים לילד שאנחנו מאוד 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 אוהבים, ליאלי. יאלי, שיהיה לך מזל טוב. השיר אור בשבילך. יאללה, אתם בבית. כל מי שנמצא עכשיו בבית, תרימו את היד למעלה חזק. Oh,
הכל לוחש קרוב ומבקש שתעלימי את החושך מי לא לעבור אני לא זוכר איך להדליק את האור אולי תגני לי אור והשמש תחזור להמשיך, להמשיך לשמוח, לא לשבת, לא לשבת. Oh,
עכשיו אני מבקשת מכולם, במיוחד לאימהות שתורכות עכשיו לחג, לשבת ולנוח לרגע, כי יש לי שיר להקדיש להם. עכשיו אנחנו חוזרים לשגרה קצת, מתחילים לאט לאט, ומגיע להם את ההקדשה הזאת, ולהגיד להם תודה, ושהם אימהות מצוינות ומדהימות וחמות ואוהבות כל אחת ואחת, ופשוט שיתחילו לעבוד בכיף, ופשוט מדהימות, ואמא שלי כפרה עליה, העיניים שלי, אוהבת אותה. יממה לשמשיתי אינתי אומרים חייתי דמועני הפיק יממה אינתי אינים תעדבתי פייה אשתח ילק ינורני שתעג'לי דיב תעדבתי פייה אשתח ילק ינורניה יממה דאווניה אינתי משיתי וחילידיני יממה כפי שחליתי נפלש ונמוד למומנה וליה לי אנא וואנה לבקית אליה אין מויין עסק ירזלי יממה דאווניה אינתי משיתי וחיליתי תונים שאתם שרים איתנו Don't get
טוב, אני קודם כל רוצה להגיד לפני השיר האחרון שלנו, תודה למשרד התרבות, לאקום, לאיגוד המארגנים והמפיקים, לבית היוצר, לערוץ 24, וכמובן ללהקה המדהימה הזאת. איזה כיף לחזור ולנגן איתכם פה. אוהב אתכם מאוד. הדלת תהיה פתוחה. ותודה גם למנהל המוזיקלי שלנו, שי בן שושן. לכם